שגרתי, תרבבו שחקני טלוויזיה מפורסמים, שחקני כדורגל מוכשרים ושחקנים אמיצים בתיאטרון החיים, שאף פעם אי אפשר לדעת קצת התפתח בו העלילה. כולם קיבלו גביעים שהם מנצחים, כי בערב כזה באמת אין מפסיד. לא לדבר לפני המשחק, חבר'ה. מזוודה ואייפוד כזה לקנות. כבר מהעלייה למטה אתה מתנשף, יש לך שעה לערוץ עכשיו, איך תעשה את זה? בחלומות. אנחנו מגשימים פה חלום, אנחנו רק בהתחלה אמנם, מוכנים לאכול קצת בראש, אבל הכל למען המטרה. אתה מכיר את פויול? עדה, איזה שאלה. אז החלק הישראלי שלו עומד פה, אחי, לידך. באמת. בלם, כמו שבלם צריך להיות, אחי, קוצר. בהמנונים, מה שנקרא, בלחיצות ידיים לפני, אני אומר לכולם, תזהרו על הרגליים, בבקשה, תזהרו על הרגליים. קוראים להם נבחרת האומנים, שבדיוק שעשו כבר דבר אחד או שניים, שהחליטו שהם לא עשו מספיק. להבקיע גולים למשל, על דשא אמיתי. סוכן הכדורגל עובד קראוס קיבץ אותם לנבחרת שמתאמנת בקביעות מאמן לכל דבר, הם מסתובבים בארץ במשחקי צדקה שונים. אז קיבלנו את החולצות עם השמות שלנו והמספר שבחרנו וגרביים תאומות, אני התרגשתי. הזלתי דימה, אני מודה. מי לקחת? שבע, אלי דריקס. ציע השבוע פעם מועדים מיוחדים. חלקם לא הסתפק בעיבוד וירד לדשא, כדי לטעום מקרוב את החוויה. איך הולך בינתיים, איך העצירות? קצת קשה, הם בוטים לי כדור לפה, כדור לשם. הם יודעים שאתה שוער טוב? כן, כי פעם הייתי שוער. מספר אחת של רחובות. אנחנו נשואים כבר 7 שנים ביחד. באוגוסט יהיה 7 שנים. מזל טוב. גרים בדירה בקהילה. אנחנו ביחד 19 שנה, גרנו פה בירושלים 19 שנה. ערב טוב לכולם, שיהיה משחק ספורטיבי, הכי חשוב, ותיהנו. לא לשבור רגליים פה, כן? בואו, חבר'ה. אלי ישראל! למה אתה לא משחק? תראה מה זה, גם כן המאמן הזה נשבע לך, זה פעם האחרונה שאני פה במגרש הזה, שתדע. על היופי. הוא יודע שהיית שחקן נערים בנצרת אלי? מה זה יודע? מה אני על הבוקר אמרתי לו את זה. מאוד התברר שכוכבי כדורגל מתוסכלים שווים פחות משחקני כדורגל עתידיים. למרות המאמץ וגם כישרון לא מבוטל, 1-0 לנוער שלחנו את המחצית. אנחנו מנצחים, עכשיו אנחנו נחזור יותר מרוכזים, טיפה יותר פסים מדויקים וזה גול. היית בסרט אחי, אה? כן. תודיע לי שהסרט זה, תעיר אותי. אבל רודריגו היה צריך לחתום על 1-0. הדוגמה לורן תורג'מן אליו עוד נגיע, הספיק להחמיץ פנדל טוב, קדימה לפני שירושלים כבשה את השני טוב אך 3, אה? 3 אמרת לך לא לעשות את זה, אמרת לו, זה שאנחנו מקבלים שלישיות, רביעיות ויותר, זה לא משנה. הנה, נתי רביץ נכנס, זה אטרקציה. ב-4-0 לירושלים הבנו שיש לנו מנצחת, אבל האומנים ירדו עם חזה נפוח אחרי 2 שערים של בוגר כוכב נולד דניאל בן חיים, ושער גרנדיוזי בחוק נמירה של אותו תורג'מן מקודם, 4-2 בסיום סידר באמת חיוכים לכולם. שיהיה לכם בהצלחה בחיים. כשאתם תעשו עוד מצחק, תזמינו אותי להיות שורד שלכם.